ברוכים הבאים לפרק נוסף של לרקוד עם הטאטה. והיום יש לי את הזכות פה לארח את הרב ישראל אייזנבך, איש חינוך, מרצה בתחום ומנהל תלמוד תורה. והיום התוכנית שלנו זה לדבר על חינוך פיננסי. שלום הרב ישראל. שלום וברכה, תודה רבה שהזמנת אותי, כיף להיות פה. ולפני שאנחנו מתחילים לדבר על כל מה שהתכנסנו לדבר, על חינוך ועל חינוך פיננסי, קודם כל תרשה לי באופן אישי להודות לך. אני אחד מהתלמידים שלך, עברתי פה את התאריך שאתה מביא פה אלפי אנשים, זה כבר היה לפני כמה שנים, אני זוכר את זה מאוד מאוד בטובה. זה בעצם הייתה תקופה מאוד יפה של התהליך שעשינו את כל המעגל הכלכלי סביבי, ביטוחים ופנסיות וקרן השתלמות וכל הדברים האלו, וגם כמובן הנושא של חתונות ללא הלוואות. וקודם כל אני המלצתי כבר בחברים שבאו לפה בעקבותיי, ובאמת מודים לי על זה. הדבר השני, אנחנו מדברים פה ושם, והגענו למסקנה שאנחנו מדברים כל הזמן על מודעות כלכלית והמודעות פיננסית, והגיע הזמן לקחת את זה קצת אחורה, כמה צעדים אחורה, כי אנחנו באמת רוצים לעשות את הדברים כמו שצריך, מהשורש, מהבסיס. אז תודה על הזמנה, כיף להיות פה. תודה על השיתוף. אני גם נזכר, היה מעניין והיה טוב. ויפה לראות הרבה פעמים את הברק בעיניים שפתאום קורה לאנשים אחרי שבאמת נופל להם מהסימון והמודעות נכנסת להם. והחוויה הכי טובה הוא שאנחנו רואים באמת שברוך השם שלח את האנשים, ובשביל זה באמת תודה. אני רוצה להתכנס לנושא שלנו, קראתי לזה חינוך פיננסי. שאלה ראשונה, מתי? באיזה גיל? האם זה בחתונה? האם זה בשנות הנערות? או אולי בתלמוד תורה? או עוד לפני זה? אולי אפילו בגיל 0? שאלה מצוינת. אני לא משוכנע שיש תשובה כתובה וברורה לדבר הזה. אנחנו בעצם, זה מה שאנחנו מנסים לעשות. כן, להמציא איזושהי נוסחה לדבר הזה. אבל יש שאלה שאנשים שואלים כל הזמן, שאלת $1,000,000. הרי אם אנחנו רוצים עכשיו רופא, עיניים, אוזניים, או אף אוזן גרון, או רופא לב, או לא משנה מה, אנחנו נברר מי הרופא שהולכים למומחה. ומה נגזר המומחיות שלו? אז הוא למד הרבה שנים, יש לו הרבה ניסיון, הוא כבר טיפל בהרבה מטופלים, או שאנחנו עכשיו נרצה לשפץ את הבית ונחפש קבלן, אז נחפש את הקבלן הכי מומחה, מראו מומחה שיש לו תעודה של חשמלאי והנדסאי, וכבר יש לו שיפץ המון דירות. והשאלה הנשאלת היא, הרי כולנו בסייעתא דשמיא, אנחנו גדלים, ילדים, בחורים, וברוך השם בשעה טובה, שוברים צלחת, והזוג המאושר מתחתן, מקים בית, קונה בית אם ההורים עברו אצלך, ומתחיל להיכנס לחיים, לגדל ילדים לעולם, בסייעתא דשמיא, ולגדל אותם. ואיפה בדיוק פה נכנס שנות הלימודים, איך אנחנו אבות טובים ואימהות טובות, ואיפה נכנס פה כל הנושא הכלכלי, איך מתנהלים כלכלית, פתיחת חשבון בנק, לפתוח פה, לא פה, לקחת הלוואות, לא לקחת הלוואות. הרי שאתה אחד מהחלוצים שהביא את המודעות לציבור שלנו, אני מניח, תגיד לי אם אני טועה, שהציבור שבא אליך זה כבר ציבור שכבר נמצא באיזשהו שלב יותר מתקדם בחיים, לא ממש ברגע של החתונה, נכון? כן, בהחלט. אנשים שבאים לפה, גם קהל היעד שלי זה מעל גיל 25, 27, ככה שאנשים כבר איכשהו עשו כמה קילומטראז' בתחום הפיננסי. עם אנשים מיד אחרי החתונה, מאוד קשה לדרבן אותם, לעשות משהו, הם עדיין בחיתולים מהבחינה הפיננסית. זה ממש נכון, וזה בדיוק הנקודה. האנשים האלו שאתה שנייה הגדרת את זה במילים הכי מדויקות, אין להם את המודעות, הם עדיין בחיתולים, הם עדיין לא התפתחו מספיק בשביל מודעות פיננסית. הרי בן אדם כזה, לצורך העניין, יפגוש איזה חבר בכולל, שיגיד לו, יש לי איזו השקעה מדהימה, שהם משקיעים כמה שקלים, יהיו מיליונרים בשבוע. או לקחת הלוואה כדי לקנות רכב. או whatever, לא משנה מה. עכשיו, ברגע שאנחנו מפקידים בידיים הצעירות של הבן אדם הזה, את הפיקדון הכי יקר בעולם, דם פיקדון, אמרנו, חינוך ילדים, להביא ילדים לעולם, לגדל אותם לתואר ולעיר השמיים, אנשים שנמצאים בעולם חינוך, רואים לפעמים הורים, יש את מה שנקרא בשפה הצינית, מקס בכור, יש ילד בכור שההורים עוד לא יודעים איך לחנך אותו, ועושים את כל הטעויות עליו, ולכן בכור נועד לפי שניים, כי את כל הטעויות עשו עליו. ויש את הטעויות הפיננסיות, ויש את החוסר מודעות, הרי בן אדם לא יכול לדעת הכל, בלי שבאמת יגידו לו וילמדו אותו. אז אולי ההורים שעברו אצלך את התהליך, זה חלחל אצל הילדים, אני מאמין שעוד מעט ניגע בזה.
קודם כל, השאלה שאתה שאלת, מאיפה להתחיל, אתה כבר עשית דרך ארוכה וגדולה מאוד, והבאת את זה לגיל 25 שמת, 27, אנחנו צריכים לנסות ללכת קצת יותר אחורה. אולי בן אדם שמתחתן, וכמו שהוא עובר הדרכת חתנים, איך לחיות לשלום בית, ואיך להקים בית נאמן בישראל, אולי הוא כבר צריך חינוך כלכלי פיננסי. איך באמת לא לטעות ולא ליפול בבורות שהרבה אנשים טובים חופרים לאנשים בגיל שלו במצב שלו. ואז נלך עוד קצת יותר אחורה. בחור בישיבה לא צריך לבחור לקבל החלטות. לצורך העניין אני אקח דוגמה שקצת יותר קלה להבנה, וזה אצל כולם. בחור שאבא שלו שולח אותו מארצות הברית ללמוד בארץ. בחור בן 16, 17. הוא אומר לו, תקשיב, יש לך תקציב חודשי של $100, עם זה אתה צריך לחיות. ב$100 חוץ מהשכר לימוד שאבא משלם וכו'. ב$100 האלה אתה צריך לשלם למכבסה, לכבס את הבגדים שלך. אם אין לך איזה ארוחת, אתה לא אוהב את הארוחה בישיבה, אז תבנה לעצמך איזה סנדוויץ' בקיוסק ליד, ואם יש נסיעה לאיזה טיול, הבחור צריך לקחת את $100-200 האלו וצריך לתמרן. ומי לימד אותו לעשות את זה? ואם הוא טועה, מי יתקן את הטעויות? ואם הוא אולי אפילו בצד השני של ההשכרה, הוא מדי קמצן ולא מוציא כלום, כי הוא כל הזמן מפחד שלא יהיה לו, אז הוא לא נהנה מהחיים האמיתיים של בחור, ולא נהנה, ולא מהחוויה הזאת של כל החברים שלו, ונוסעים ונהנים וקונים מדי פעם, ויודעים גם ליהנות מהחיים, ולא רק להתקמצן כל הזמן. אחרי שדיברנו על הבחורים, בוא נלך עוד יותר אחורה. אני תמיד הייתי אומר בציניות למלמדים, שבמשחקי האג'ויים, הגוגויים, כל עיר עם הטרמינולוגיה שלה, אפשר כבר לראות מי הולך להיות איש העסקים של הדור הבא. זאת אומרת, ילדים הם מונחים, הם עושים עסקים, יש להם כל מיני רעיונות וכל דברים כאלו. עכשיו, שוב, אנחנו מתקנים בילד הזה, שיש לו, כל רכושו מסתכם ב50 אג'ויים. מה לעשות עם זה? האם להשקיע את כל ה50 בזוג או פרץ, שאז הוא יכול להרוויח המון, אבל הוא גם יכול להפסיד? יש ילד, יש לו 50 אג'ויים, יוצא להפסקה, יש את הכלייה למטרה שהוא צריך לקלוע לתוך האחור הקטן הזה, והוא יכול להרוויח 1,000. אבל אז הוא בזבז את כל ה50, ולא ישאיר כלום. אז אספר לך אנקדוטה מעניינת, דווקא לא אצל ילדים, אני יצאתי פעם לצוות שלי יום גיבוש. יש מפעיל מאוד מעניין בציבור שלנו, האדם שמאוד אוהבים אותו, חיים כץ. בסוף הוא צוות משהו מדהים, משהו נפלא ביותר, אנחנו מאוד אוהבים להביא אותו. והוא עשה בנק השקעות לצוות, הוא הושיב כל צוות, כל קבוצה קטנה של צוות, אמר להם לכל אחד יש 1,000 שקל, אתם צריכים לבחור מה אתם עושים מה-1,000 שקל האלו, כמה אתם משאירים אצלכם וכמה אתם מכניסים לבנק ההשקעות שלי. מה יהיה? לא יודע, אולי זה יעלה, אולי זה ירד, אולי סיכמתם יותר מדי, אולי קמצאתי יותר מדי, משחק אני לא אעלה אותך בכל המשחק, הוא בעצם שיחק איתנו. הוא אומר, בוא נגיד לצורך העניין, אני השקעתי 500 השארתי בבנק שלי, ואז הוא אומר, חבר'ה, מי שהשקיע, הכפיל פי 4. יופי. אז אני, שהייתי עוד, ניסיתי להיות מחושב, אז הרווחתי 2,000. השולחן לידי, השקיעו 990. הם הרוויחו פי 4. ואז הוא עשה עוד תחנה ועוד תחנה ועוד תחנה, ובעצם המבחן הוא בסוף, מי ניצח ומי נשאר עם הכי הרבה, זה באמת משחק. אבל כל משחק זה משל כדי להבין את הממשל האמיתי. ובעצם זאת השאלה. ממתי אנחנו באמת מתחילים להביא ילד למודעות פיננסית, מודעות כלכלית, תעשה חשבון, תחיה עם חשבון לטווח ארוך, תחיה עם חשבון לטווח קצר, אתה והחברים שלך, אתה וההורים שלך, אין מה שרוצים. גם ילד שאבא שלו הכי עשיר, זה לא אומר שהוא צריך לקבל כל מה שהוא רוצה. גם ילד שאבא שלו הוא לא עשיר בלשון המעטה ואין לו כסף, לא צריך לסבול כל היום וכל הזמן לחיות בתודעה שאנחנו מסכנים ואין לנו. זו שאלה טובה, כאן ננסה לפשט את זה ולפתח את זה, איך אנחנו באמת עושים את זה בצורה אחרת. מעניין שהרבה פעמים יש גם את האנשים שאין להם, אבל הם צריכים להוכיח שיש, אז זה עובד בצורה של הלוואות וכאלה, או שהדוגמה הזאת שהבחור שאמרת שאבא שולח לו את $200 לחודש, אז גם כן הרבה פעמים אפשר לראות בחורים שכבר לוקחים הלוואות על בסיס $200 שהגיע בחודש הבא. אתה מזכיר לי אנקדוטה, הייתי פעם בחתונה של בן אדם שקשה לו מאוד מאוד כלכלית, בטן בת. וכמובן, כמיני גברי ידועים, הסתובבו ביום החתונה, החברים שלו, אמרו ביידיש, זה נשמע מצוין, האם שגם במחתנת חסנה, נעשו לכסף וכו' וכו'. אבל האדם הזה אמר לי, אני יודע שאוספים בשבילי כסף, ביום החתונה, אני יודע שאוספים בשבילי כסף, אני יודע שאני לא רעים לי. זה המצב. זה המצב. אבל אני אומר באין צדקי, לכל מי שתורם כסף בשבילי, אני לא בזבזתי שקל, תבוא לאולם החתונת, הכל מינימלי, אין סקרת שמאלות לבנות ב-1,500 שקל, אין תסרוקות באני לא יודע כמה, אין סמלת קלה במושגים של שיעור המרבסני. הוא אומר לי, לפחות אני יכול להגיד לך, שנכון שאני נצרך ואני נזקק, אבל
אני חי לפי המציאות. עכשיו, לצערנו, הוא החריג. אפרופו מה שאמרת, שהלוואות זה אנשים שאין להם חיים הרבה הלוואות, אתה נכנס להם לחתונה, אין לך מושג אם המחית הוא בן אדם הכי עשיר בעיר, או הכי עני בעיר. זה נראה אותו דבר, החתונות נראות זהות, אבל תמשיך הלאה. אז לענייננו, תכלס, מה הגיל? באיזה גיל מתחילים? איך אפשר, אולי כל מיני טיפים להורים כשהם נמצאים, כשהילדים עוד קטנים, או בחורים יותר, או אברכים, כאילו, איך אנחנו יכולים כן להכניס את הדבר הזה באופן נכון, שזה באמת ישפיע על הילד, שזה לא ילחיץ את הילד, אבל שאנחנו נדע שבאמת הוא מקבל את הכלי הכי נכון. כן, שאלה מצוינת. אני רוצה שנייה, כדי להגיע לאיזשהו מקום מרכזי, שאנחנו נבין שזה הדרך, אנחנו צריכים קודם כל להבין מה הקצרות. שנייה ננסה להסביר מה הקצרות, ואז מפה נתקדם לעבר דרך המלך וזיעת הנשמיים. הקצרות הם, בוא נלך לקצה השלילי של יתר מודעות כלכלית, שילד יודע הכל. כמה אתה מרוויח בחודש? אז ככה. אז בברוטו זה 8.5, בנטו נכנס לי בערך 7, יש חודשים שנכנס קצת כי יש דמי הבראה, והחודש הזה אנחנו קצת יותר מרווחים. אמא מרוויחה ככה מהגן הפרטי בבית, בגלל שאנחנו משלמים ביטוח אז זה יורד ככה, ומשכנתא זה ככה, זה אובר, זה מידה הרבה. יש ילדים, אני לפעמים פוגש הורים שאוהבים לשתף, מספרים לילדים שלהם בדיוק מה קורה, והיה לי חודש טוב כי קראתי איזה בונוס, וזה מדי. ילד צעיר בגיל 7, 8, 10, 12, אגב, גם 14, 16, לא מודע על החשבונות שלך. אתה לא יכול עכשיו להתחיל לשתף אותו בכל ידע כלכלי, גם אם המטרה שלך זה להביא לו מודעות כלכלית, ושיבין שאין לה כל מה שרוצים, וצריך לתמרן בחוכמה, זה מידע, אובר מידע עודף שהוא לא נכון. הוא לא נכון, כי בסך הכל ילד רך. אם אתה תגיד לו שהחודש שאתה במינוס ואתה מודאג, אתה לא נרדם בלילה, אז מה? אולי הוא עוד יותר ייקח את זה למקום קיצוני, והוא כבר לדמיין שעוד מעט הוא הולך לשם ברחוב. אסור לנו יותר מדי להגזים, אני רק שנייה אסייג את זה ואני אגיד, מותר להורה באופן כללי לשתף ילד ברגשות מורכבים. מותר לך להגיד לו, יש לי עכשיו קצת לחץ כלכלי, בוא נתפלל חזק שזה יעבור. זה בסדר. אם זה לא שיטה והוא לא שותף לכל התהליך והוא לא חי איתך, זה בסדר להגיד לילד מדי פעם, לא מתאים לי עכשיו מבחינה כלכלית. מבחינת ההכנסות שלנו, לא מתאים החודש הוצאה כזאת גדולה. אתה יודע, אחותך הייתה אצל רופא שיניים החודש, זה לא הרבה כסף, בוא נמתין עם ההוצאה הזאת לחודש הבא. זה בסדר. אבל אני שנייה חוזר להקצנה הראשונה, לא לשתף בצורה הרבה. ההקצנה השנייה היא, זה לא לילדים, אסור להם לדעת כלום. מבחינתי, גם אם אני יושב במצב הכי גרוע מבחינה כלכלית, ויש לי עכשיו איזו הוצאה בהפתעה ולא התכוננתי אליה, אם הבן שלי יבוא עכשיו ורוצה מאוד מאוד ללכת לתוכנית עם חברים, והוא רוצה בשביל מנגל בבין הזמן עם כמה חברים 100 שקל, אני לא אגיד לו, מותר גם להגיד לילדים לא רק מבחינה חינוכית שזה בוודאי נכון, גם מבחינה כלכלית, ילד מותר לו לדעת שלא תמיד זה מתאים. האקסיומה שפעם אמרו, אל תשתף, שלא ידע, הוא יהיה מודאג, הוא יהיה קטן בשביל זה, והוא לא יכיל את זה, לא, זה לא נכון. אפשר להביא לילד מודעות כלכלית, הוא יכול לדעת מה מתרחש באופן כללי, מותר לו לדעת שעכשיו זו תקופה שכדאי כן להצטמצם, וכו'. אחרי שאמרנו את שתי הקצרות האלו, אני חושב שדרך האמצע היא, שילד מגיל קטן, ישמע מספיק פעמים, כן? ומספיק פעמים לא. יש את השיטת חינוך שנקראת שיטת האסימונים. ככל שאתה רוצה לגבות מהבן שלך מאמץ, אם תוך העניין עכשיו יש איזה חבורה, הוא צריך להשקיע המון שעות ולשבת וללמוד בהתמדה. ככל שאתה תפקיד יותר אסימונים, אתה תיתן לו מילה טובה, תיתן לו מחמאה ותיתן לו פידבק, גם אתה תוכל לגבות ממנו אסימונים ולהגיד לו, תן לי יותר ויותר. אני חושב שבכלכלת האסימונים החינוכית הכללית, אנחנו יכולים גם להשתמש בפן הפיננסי. מותר לילד לשמוע פידבק חיובי, ברוך השם שיש לנו פרנסה, ברוך השם שאנחנו חושבים על העתיד, ברוך השם שאנחנו מצד אחד מלאי אמונה שהכל מאיתו יתברך, אבל מבחינת השתדלות אנחנו עושים מה שצריכים לעשות. ולכן ככה וככה. הכלכלית מבחינת נישואי ילדים, מבחינת הבר מצווה שלך והחתונה של אחות שלך וכו' וכו'. מצד שני, אסור לנו להפוך אותם לשותפים בתוך התהליך הכלכלי של אבא ואמא. זה לא נכון. אסור לילד להרגיש ולחוות לחוויה הפנימית שלו, בהוויה הפנימית שלו כשותף כלכלי. והסיכון של זה הוא באמת, שהוא ייקח את זה הרבה יותר מדי קשה בינינו, גם אנחנו מדי פעם לא נרמים בלילה מלחץ כלכלי.
מלחץ של לחסות את הבנק, ומאיפה אנחנו גוררים מפה וגוררים משם. אם אנחנו כמבוגרים, לפעמים קשה לנו להכיל את הדבר הזה, ואנחנו מסתובבים טרודים, הלחץ כמה מגמה שילד לא יוכל לתת את זה. אז חינוך פיננסי, כן? המסע פיננסי, לא אובר מידע ולא אפס מידע, לא. אם אתה מדבר על רוגע כלכלי ולחץ כלכלי, אותי מעניין, האם אתה כמנהל תלמוד תורה, האם אתה יכול לזהות על ילדים, איך אומרים, המצב הפיננסי במשפחה הוא יותר טוב, וזה באמת מושפע על הילד, רואים שהוא יותר רגוע, ומצד שני אולי משפחות שיותר לחוצות, שזה גם משפיע על הילד שהוא יותר לחוץ, עד איפה רואים את זה ממש בשטח? שאלה מצוינת, אני רוצה לספר בזה פה. לפני 10-12 שנה, היה לי איזה בחור שלמדתי איתו באופן פרטי. תלמיד, היה תלמיד משפחה מאוד מאוד עשירה מארצות הברית, להורים שלה היה בכסף, ולמדתי איתו באופן פרטי, כמובן בדרך כלל הילד מבית תפנוקים כזה, צריך הרבה השקעה מעבר לילד רגיל, אולי עוד מעט ניגע בזה. בכל מקרה, התלמיד הזה היה חתן, היה לפני חתונה, ודיבר איתי המון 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 על הנושא הזה. מצד אחד, ליאן הרע, כסף לא חסר שם, מפנקים אותו, דואגים לו כל מה שהוא רוצה, והוא רוצה להתפרק, הוא רוצה לנצל את המסגרת השעה עד הסוף. מצד שני, אני כל הזמן דיברתי איתו על איזשהו שמירת גבולות, משהו, אני לא דיברתי איתו על חלילה עין הרע שאנשים לא מפרגנים, אנשים מסתכלים בעין כזאת, אני לא הגעתי עד לשם, זאת אומרת לא רציתי לגעת בזה, רציתי קודם כל לגעת במוסריות שלנו, עד כמה אנחנו מבזבזים על זה, עד כמה אנחנו, אתה יודע, ברמה, שמתה על השפעה טובה עליו, אנחנו דיברנו ועשינו תהליכים ביחד, אחד מהנקודות היה נושא השטרמי, הוא רצה לקנות את הספץ שבספץ, הכי יקר, הכי השיער, הכי משוקלל וכו' וכו'. ואני ניסיתי להגיד לו, זה בסדר, אני יודע שאתה עכשיו מהתקופה הזאת, וזה מה שהכי מעניין אותך עכשיו, ועדיין, ראש לי נחשוב איך לעשות זה נכון, איך לא להגזים וכו' וכו'. אז הבחור ענה לי תשובה, האמת היא, נבוכתי, לא ידעתי מה לענתי. הוא אומר לי, אני רוצה לשאול את השאלה, איזה רכב אבא שלי ינהג? וכמובן, רכב פאר, רכב שרד, המילה האחרונה אבא שלי. ואיזה רכב נוהג? השכן של אבא שלי, שגר במונסי, בית ליד, שאין לו כסף, באיזשהו רכב בינוני ומטה שכבר 12 שנה אצלו. הוא אומר לי, מה? אבא שלי גם צריך לא לקנות את הרכב הזה בגלל שהשכן יקנה, ואבא שלי אני לא אצטרך בעתיד שבעזרת השם אני אהיה עשיר ואני אהיה לי הרבה כסף, לא אצטרך, האמת היא, אין לי תשובה. בסוף חיי החברה בנויים מתחרותיות מסוימת. אם יש ילד מוכשר בלימודים, אז הוא צריך עכשיו להצטנע ולא לענות לתשובה של הרבה, שהרבה שואל שאלה ולהצביע שהוא ידע ראשון בגלל שהילד שלא יודע יקנה והוא לא יכול לענות. והאם ילד שיש לו איזשהו כישרון מוזיקלי והוא יכול לעשות מסיבה הכי יפה, הוא עכשיו צריך להצטנע ולא לנגן באורגן בגלל שילד יקנה? שאלה טובה. אין תשובה חותכת וחד משמעית על הדבר הזה. אבל אני חוזר עכשיו לנושא ששאלת לגבי חינוך פיננסי והגיל וכל זה, ברור שברגע מסוים, בן אדם צריך לעשות עם עצמו את החשבון, ילד צריך לעשות עם עצמו את החשבון, איפה הקו האדום שלי, איפה אני מבזבז, איפה אני שומר, בסוף כל החיים שלנו הם בחירה. ארוחת בוקר של אילון מאסק עולה כמו שעולה לי ולך שנה שלמה לחיות. אז מה? אז אני צריך להגיד לו לחסוך, אני צריך להגיד לו להתנהל אחרת. התשובה היא לא, הכל לפי המבייש והמזבייש, אבל עדיין, אתה שאלת אם רואים השפעה על הילדים. השפעה תהיה תמיד קיימת. תמיד יהיה באוויר, ברקע, את ההבדל הדרמטי בין ילד שבא מבית עשיר, מה בר מצווה שלו, לא רק מה בר מצווה שלו, חבר שלו לספסל הכיתה. ועדיין, אני לא בטוח, אנשים ששומעים את זה ומתרשמים, אוקיי, אז ככה, רק מי שבמעמד גבוה, הבן שלו הוא יציב וטוב. התשובה היא ממש לא. אני לא רוצה להגיד שיש איזשהו מעט מלכחנים שזה נפגש בצורה הפוכה, לא רוצה להגיד אף כדי כך, אבל ברור שחוסר מודעות כלכלית, חוסר מודעות פיננסית, איך לחיות ואיך לתמרן ולשמוע גם לא, ולדעת לשים לעצמי נקודות ולבחור בין דברים. אתה יודע, קח את הבן שלך, תן לו לבחור. יש עכשיו חופש, אתה רוצה גם את זה וגם את זה, לא יש תן, תבחר או את זה או את זה. תביא אותו למקום הזה. מה כן? אני יכול להגיד לך, אני חוזר לתחילת שיחתנו, לגבי המהפכה המדהימה שאתה עשית, בעניין הזה שכתוב לרבות, ברור שכשילד מרגיש יציבות,
זה לא אמור להיות שההורים שלו עשירים, ולא אמור להיות שילד, יציבות של עניות. יציבות, אבא שלי יודע מה הוא עושה, אמא שלי יודעת מה היא עושה, הם מחושבים, הם חכמים, הם מסתכלים צד אחד קדימה, ילד שמגיע מבית יציב, חד משמעית רואים את זה עליו. כל הבלגנים, גם לכאן וגם לכאן, משפיעים על הילדים, חד משמעית. זאת אומרת, זה פחות קשור אם יש לבן אדם כסף או לא, זה יותר קשור איך הוא מעביר את זה הלאה, ואיך הוא משדר את זה לילדים. מה שגם מעניין, שגם בכל הוצאות ההסמכות, הרבה פעמים אפשר לראות אנשים שיש להם כסף, והם יעשו הסמכות רגילות, ומצד שני יש את האנשים שיש להם כסף, והם צריכים יותר להחפיץ את זה החוצה, ולהראות את זה בחוץ, ומצד שני גם ככה, גם אנשים שאין להם כסף, לפעמים הם יעשו את הסטנדרט, כי זה מה שיש להם, או שיהיו כאלה שבגלל שהם צריכים להראות בחוץ, אז הם יעשו משהו מעבר, זה חלק מעניין. אני רוצה להגיד לך עוד יותר. יש את זה אולי דוגמה קצת רחוקה, אני לא משווה חלילה, אני רוצה להביא את זה כרעיון. יש את הסיפורים הידועים שהיה באמריקה, אחרי המלחמה, שאנשים באו לחיות לעבור באמריקה, והיה את הניסיון הגדול של שבץ. וראו אחרי כמה דורות, אחרי דור, לא אחרי כמה, אחרי דור, שיש משפחות של ילדים, אותם הורים, שתיהם פיתרו אותם כל שבוע מהעבודה, ויש ילדים שגדלו גדולים, ותמיד חכומי ומאמינים וכו' וכו'. ויש משפחות שהילדים שלהם פשוט ירדו מהדרך. וניסו להבין, לדעתי אחד מגדל יספו, ניסה לדבר על זה, איך באמת הדבר הזה קורה. וראו, נימנו וגורר אחרי שבדקו, שהאבא שחזר הביתה, אחרי שפיתרו אותו. והגיע להם, ילדים בואו נרקוד ביחד. מה ריקודים, מה יש, מה קרה? פיתרו אותי מהעבודה, מה קרה? לא רוצה לעבוד בשבת, איזה כיף לנו שאנחנו יודעים, אנחנו לא רוצים לעבוד בשבת, ורקדנו לילדים הסבא, והם נסגרו את זה ותעלו את זה על הקיר. הילדים האלו נכנס להם לעצמות, שאנחנו שמיר השבת זה הערך הכי עליון והכי חשוב, ואני אראה לאבא שלי שאצלי שבס יהיה עוד יותר ממה שאצלו. ואותם הורים שחזרו, האבא שחזר הביתה אחרי זה עם פנים נפולות, אבא מה קרה? לא יכול לדבר, אני כולי זה, מה קרה? פיתרו אותי, למה פיתרו אותך? לצערי אני לא יכול לבוא בשבת, המצב, אנחנו יהודים ולא דבר, הילדים לקחו את זה למקום, אני לא מעניין שבת, אני אף פעם לא אסתובב עם פנים נפלות כאלה. עכשיו, אני שוב, זה לא השוואה, אבל המודעות הכלכלית, חלק מהתהליך שהוא עושה עם בן אדם, זה שגם הלא מגיע במקום בריא ליציב. גם כשהוא אומר לעצמו, לאשתו, לבת שלו הקלה, ולאיידן שלו, ולבן שלו בחור הבר מצווה, לא, זה ממקום יציב, מקום של חישוב, מקום של חשיבה, באמת מהשורש ומהבסיס. אם הלא, זה מתוך עניות, מתוך דחקותו, ואין לנו, המסר שעובר לילד, מה שאתה שאלת, המסר שעובר לילד הוא מסר מאוד מאוד שלילי. הילד רוצה לעשות הכל כדי לא להיות ככה. אוקיי, אז יש פה גם את האסרטיביות, זאת אומרת, כשאנחנו הולכים ואנחנו אומרים לא, זה להיות שלם עם הלא, וזה להבין שאנחנו באמת אסרטיביים, ואנחנו לא עכשיו רוצים להתעלל במישהו, אלא אם החלטנו, אנחנו עומדים מאחורי זה עד הסוף. יש גם את הדבר הזה שהרבה פעמים יצא לי השבוע לדבר עם מישהו שהוא מסכים למישהו אחר, אבל מחוסר ברירה, הוא אומר מה אני אריב איתו? אז יש לי את המשפט הזה שאמרתי לעצמי הרבה פעמים, אמרתי לבן אדם, להגיד כן, כל פעם שאתה תגיד כן יכאב לך. ואתה אומר עכשיו כן, והבן אדם יבוא עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, כשאתה תגיד לא, יכאב לך פעם אחת. כי הבן אדם ידע שאצלך זה לא. לדוגמה, היה לי פעם מישהו שבא לבקש את הרכב. אמרתי לעצמי רק שנייה לתת או לא לתת, אמרתי לעצמי בסוף אני לא רוצה לתת, בסוף זה מאחד האלפים שלא מלווים, כן? ארנק, אוטו, אישה, כאילו זה אחד מהדברים שתמיד אומרים, יש דברים שלא מלווים, תמיד יש את האנשים שיתנו מעבר, אבל זה גם תלוי מה, וכשבא הבן אדם ככה והוא מבקש לי רכב, ואני חושב עם עצמי כן או לא, אמרתי לעצמי, אם אני אגיד לו כן, אז כנראה שבעוד חודש יש עוד חתונה, ובעוד חודשיים יש עוד איזשהו סיבה, רק להקפיץ שנייה את אשתו, או דברים כאלה. וכשאני אגיד לא, הקיר הזה איכשהו ייסגר, וזהו. אז הרבה פעמים אנחנו צריכים להיות מספיק חזקים, להגיד את הלא, ולהבין גם שמאחורי הלא הזה, אנחנו נוסח הכל נסבול פעם אחת, זה לא יהיה נעים, מאשר כשאנחנו נגיד כן, ואנחנו נסבול הרבה פעמים. אני אגרור אותך שנייה לעולם החינוך, תראה, זה לא קשר לכלכלה, זה ממש בסיס, נפסרון, ורואים את זה מול העיניים, אמר לכם רבא, וזה משפט קצת קשה להורים לשמוע את זה, אני רבא רשע, הוא אמר לי, אני זו את המילה, זה מה שאמר, חודש אחד, אחרי זה 11 חודשים הילדים אוהבים אותי אהבת נפש, ואני אוהב אותם אהבת נפש, ורבא אחר, הוא רבא טוב כל השנה, עד שאין לו ברירה, ובאיזשהו מקום, באמצע השנה הוא חייב להפוך להיות, לא נשתמש במילים האלו, לא טוב, רבא לא טוב, מה הבאים?
כן לקבל ממתק מרבה שעומד על הכללים, והכל אצלו יציב וחזק. ופה הילד הבריק משהו, והיה מיוחד במשהו, לקבל ממנו ממתק, זה הרבה יותר טעים ומתוק, מאשר רבה שמחלק כל היום ממתקים. עכשיו, קח את הדבר הזה לחינוך הפיננסי הכלכלי שלנו, וקח את הדבר הזה ליציבות שדיברתי. ילד שיודע לקבל כן עם חיוך ענק, עם חיוך ענק, והחיוך זה לא משחק. כשאבא יודע באיפה הוא הולך לחסות את הדבר הזה, אבא יודע באופן מפושב, ולהיות מפושב זה לא מגרע, להיות מפושב זה מעלה. אתה יודע מאיפה אתה תיקח את זה, ואתה יודע, אתה נערכת מראש לחופש, ולחגים ולחתונה ולברניץ. אתה אומר את הכן בחיוך, גם אם ההוא שלא מפושב מחייב, זה חיוך מזויף. הכן הזה, החיוך הזה שהבן שלך מקבל ממך, הילד שלך מקבל ממך, לעומת הכן עם החיוך המזויף, או הלא מאילוץ ולא מחישוב, זה חינוך, אפרופו חינוך פיננסי, זה החינוך הפיננסי. זה החינוך, המסר שבעצם אתה מעביר לילד שלך, כן זה כן, כי אני יודע מאיפה זה הולך להיות נפוסה, לא זה לא, כי אני לא יודע, אבל אני לא רוצה לקחת על עצמי דברים שאני לא יודע לעבוד בהם, בצורה מושכלת ובצורה חכמה. השילוב הזה בין העולמות האלו, זה עולם החינוך. אתה יודע כמה השפעה חינוכית חיובית משפיע על ילד, לא לעולם הפיננסי שלו, לעולם היציבות הנפשית והרגשית והבריאות, העצמאות שלו והיציבות שלו, עמוד השבעה שלו. העולם הפיננסי, אתה יודעת כמה העולם הפיננסי היציב הזה ישפיע על עתידו, ללא קשר לחיים הפיננסיים שלו, כמובן שגם על חיים הפיננסיים. ילד שחי במקום יציב, מקום עם עצמאות, מקום עם יציבות, מקום שיודע, כמו שאמרנו, להגיד כן בצורה שהצ'ק מכוסה, ולא שהצ'ק לא מכוסה, ולא בלבול אחד גדול שיודע שהוא ילחץ קצת יותר חזק, אבא שלו יתקבל וייתן כן, ובסוף זה לא ידע הצ'ק הזה כיסוי. החינוך הזה הוא חשוב, גם בערך הפיננסי שעל זה אנחנו מדברים, אבל גם בעולם החינוך והערכים והעצמאות שלו והמצ'טרה שלו, זה פלאים. בעבר למדתי כלכלת משפחה אצל ישראל גוטמן, אז יש לו אחד הדוגמאות שהוא מביא בתחום הגבולות, כאילו לשים גבולות. בדקה שבן אדם שם גבול, הוא יכול להשתמש כאילו בכל התקציב שהוא שם לעצמו. כשבן אדם לא שם גבול, הוא כל הזמן לא יודע אם עכשיו הוא יכול להוציא, לא יכול להוציא, הוא מאוד דימה את זה יפה לתלמוד תורה. בוא, מנהל תלמוד תורה אפרופו, הוא אומר, נכנסו לתלמוד תורה, הגיע חודש אלול, הוא צריך להתחיל את השנה, נכנסו לתלמוד תורה, והחצר היה על הגג. עכשיו לא הספיקו עדיין לעשות גדר מסביב לגג, אבל ברוך השם זה היה גג גדול, אז אמרו אוקיי, אפשר לעשות שהילדים איכשהו ישחקו במרכז, ישימו 4 רבס בפינות, ואם ילד איכשהו מתקרב לצד, אופ, תיזהר על זה, איך אומרים, צחקו רק באמצע, ולאט לאט אחרי זה כשיהיה גדר, אז יוכלו להזיז משם את הרבס, ומה שיוצא שבדקה שאתה אין גדרות, ואתה צריך לשים כאילו מלמדים ככה שישמרו על הילדים, אז אנחנו יכולים לשחק רק במרכז הגג, אוקיי? אנחנו לא יכולים, אבל כשאחרי זה הגיעה ההתקנה ושמו גדר, ופתאום האנשים יכולים לשחק, הילדים יכולים לשחק בכל הגג, זאת אומרת אתה בעצם יכול להשתמש בכל מה שעומד לקראתך, והוא הסביר את זה גם בנושא של תקציב, כשאנחנו מחליטים עכשיו על תקציב לפסח או תקציב לחופש, ואתה הגדרת לדוגמה שיש לך 10,000 שקל, אז כל זמן שיש קונים, הנה עכשיו קונים בגדים, ועכשיו מצות לחג, ועכשיו כלים, וכל מה שצריך, אבל 10,000 שקל. בן אדם שהוא לא מגדיר שום תקציב, רוצים עכשיו לקנות משהו, והוא חושב, יש, אין. אז זאת אומרת, גם בתוך 10,000 שקל, יכול להיות שיש לך, אבל פשוט לא הגדרת תקציב, אז כל הוצאה שיש לך, אתה בעצם לחוץ, וזה בעצם הדוגמה של לשים גבולות לאנשים, והרבה פעמים הגבולות זה משחרר, זה נותן לך שכשאתה קונה, אתה קונה עם כל הלב. עכשיו שים לב כמה נקודות ממשק דיברנו רק בדקה האחרונה, בין עולם לחינוך, חינוך לערכים, חינוך לתואר בעיר השמיים, חינוך למידס ודרך ארץ, חינוך למנשלפת, לבין העולם הכלכלי. אגב, אני מאמין, לא כלכלן כזה גדול, גם לא קטן, אבל אני מאמין שהחינוך העצמי שלנו, שהגבולות שאנחנו שמים לעצמנו, גם מחנך אותנו באיזשהו דבר. אנחנו גם לומדים להגיד לעצמנו כן ולעצמנו לא. ואם אנחנו יודעים להגיד לעצמנו כן ולעצמנו לא, אנחנו יודעים להעביר את זה הלאה. אני חוזר שנייה לשתי הקצוות שדיברנו, מה לא להגזים פה ומה לא להגזים פה. פעם שמעתי שיש מקצוע שהיא מלווה משפחות שהמשמעת בבית התפרקה, ההורים חסרי שליטה, במקרים קיצוניים, היא מומחית בתחום הזה, וכמה פעמים היה לי את האינטראקציה בקשר למשפחות מסוימות, והיא עושה עבודה נפלאה. אז היא אמרה לי פעם, תחשוב שנייה, שאתה נמצא בבית, ויש לך בוס, הבוס שלך מעבודה. והוא אמר לך, תקשיב,
התנאי שלי, שאתה תקבל ממני בסוף סוף חודש, אני מצמיד לך על הראש מצלמה, תצלמה שנמצאת לך אצלך כל הראש עם האוזנייה והאוזן, אני עוקב אחריך כל היום, אני חושב לך משכורת טובה, הכי טובה בעולם, אבל אני רוצה לדעת מה אתה עושה כל רגע נתון. אוקיי, בסדר, מקובל אליי, שווה לי, משכורת, למה לא? ואז אתה מגיע הביתה, וחם לך, ואתה רוצה כוס מים קרים. אז אתה ניגש למקרר, וזה אומר, לא, מים קרים זה לא בריא, זה יכול לצנן לך את הזה. אוקיי, אז מים פשוטים, אל תמלא את הכוס עד למעלה, זה יכול להישפך. ואתה הולך לאכול משהו, לא, זה לא בריא, זה פחמימה, זה סוכר, זה וכולי וכולי. היא מטיבה לתאר את זה להורים, איך שאותו בוס פשוט שם לך גם ואז ברגע אחד אתה פשוט תופס את המצלמה, מעיף את זה מהחלון, שילך כל המשכורת לא מעניין, אתה לא מוכן לחיות בצורה כזאת, שאנשים אומרים לכל שנייה מה. אז היא אומרת להורים, אבל זה מה שקורה מהאמת שלך. שימו לב, תעקבו, תעשו יומן, כמה פעמים ביום אתם מעירים לו. אל תעשה את זה, תיזהר פה. לא, בוא, לך, קח את אחותך. למה אתה לוקח אותה ככה? אל תלך כל כך מהר, תשמור עליה, תענה, תראה. תחשוב כמה פעמים אנחנו עושים. עכשיו, שוב, אני חוזר לנקודה ההיא של הקצה, שמתוך חוסר ידע, אנחנו שופכים עליו כל כך הרבה זהירויות, אנחנו אומרים בסורים, אנחנו רוצים לשמור שלא יסתכל, מה הוא ישתה מים קרים, הוא יצטנן באמצע החורף, והוא לא ישמור על האחות שלה הקטנה, היא יכולה ליפול ולשבור את הרגל. זה מגיע מקום של דאגה, ואנחנו כל כך מודאגים בשביל הילד שם. לא, תשובה היא לא. תשובה היא דאגה, זה גם לדעת איפה להפות, וגם לדעת איפה כן ללחוץ, כשאנשים שואלים, איך אני אדע? אז לכן דיברנו שצריך ללמוד. צריך ללמוד חינוך, וצריך ללמוד התנהגות פיננסית איכותית. אנשים שבאים לפה, היו בטוחים שהם כבר יודעים הכל, ואז הם באים לפה ואומרים שהם לא ידעו כלום. אנשים, מדבר על עצמי. ואז אתה עובר את התהליך, ופתאום, זה ממש כמו שאתה אמרת, בגלל שיש גבול, החיים שלך ישתחררו. ואם אנחנו נדע לעשות את זה עם עצמנו, וזה העיקר, כי זה הדאגה הכי גדולה לילדים, זה באמת שנדע לחיות נכון בעצמנו, כדי לגדל אותם כמו שצריך. אנחנו נוכל להעביר את המסר הזה, גם לבחורים, וגם לילדים המתבגרים, ואחרי זה יהפוך לי לשפה, שכך מדברים בבית, לפי תוכנית, לפי מודעות, יש או אין, ולא יהיה שואן מה שאמרו, אלא יהיה שואן בצורה מודעת, בצורה מושכלת, הלא יהיה לא, הכן יהיה כן, ובצורה יציבה ובריאה. בדיוק דיברת על הנושא הזה שההורים הרבה פעמים אומרים לילדים מה לעשות ונכנסים להם יותר מדי. יוצא לי הרבה ללוות כל מיני משפחות, ויש המון פעמים את ההתערבות של ההורים בנושא כלכלה של זוגות נשואים, אולי זה נושא בפני עצמו של עד כמה מותר להתערב, עד כמה לא, אבל המון פעמים, אז אם זה הורים שפחות נותנים לילדים, זאת אומרת שאין להם כסף, אז זה אוקיי, האבא אמר, מקשיבים לו, לא מקשיבים לו, זה שהכל זוג יעשה את שלו, אבל עדיין יש את ההורים האלה, הם כל כך מפחדים על הילדים, שהם לא יעשו טעויות. כמובן ההורה צריך קצת להסתכל מה הילד עושה, שהוא באמת לא יעשה טעויות, כי יש גם סיפורים שאנשים בסוף הפסידו דירות, כי ההורים בכלל לא היו מודעים, או שהילדים לא ידעו אותם. אבל הרבה פעמים אני רואה את זה יותר במשפחות שיש כסף, ולילד ולזוג בעצם יש מה להפסיד, כי האבא מימן את העגלה, והוא מימן את כל הדברים של השנים הראשונות. הם מגיעים הרבה פעמים למצב ככה 8 שנים, 10 שנים אחרי החתונה, הם פשוט נחים בתחום הפיננסי. זאת אומרת, ההורים שאומרים שהילד לא יעשה טעויות ולא יעשה שטויות, והוא קיבל, אבל הוא קיבל, ולילדים, לזוג, יש מה להפסיד מההורים. כי באמת האבא נותן ושופך, אבל כשאתה יושב עם זוג כזה, והם רוצים קצת לעשות איזשהו צעד, איזשהו משהו, לקנות משהו, להשקיע משהו, להתחיל לזוז, הכל עדיין סביב הצל הזה של ההורים, והפחד, ומאוד מעניין כאילו, עד איפה אנחנו אמורים להתערב, ועד איפה לא, ואיך אנחנו יכולים באמת להבדיל בין הדברים פה. אז קודם כל, אני עוד לא התנסיתי בנושא ילדים, זו עד השם כל דבר טוב וזמנו, אבל אני אגיד לכם משהו מעניין, משהו מאוד מאוד מעניין, לדעתי אתה הגדרת עכשיו בצורה הכי נכונה והכי מדויקת, למה כשהכן הוא לא כן אמיתי, זאת אומרת לא כן אמיתי, אני מתכוון להגיד, ברור שהאבא נתן מכל הלב, וקנה להם עגלות, ונתנוס כל הזמן, זה היה מכל הלב, אני לא יכול להפשט שהוא התכוון לתת, כאילו היה לברירה, אבל הכן לא היה ממקום של חישוב, הוא חשב, האם זה טובתם שאני אתן להם ככה וככה, בצורה כזאת וכזאת, תמיד, כנראה שלא. וברגע שהכן הוא לא כן אמיתי, ממקום מחושב ויציב, הלא גם הופך להיות לא נכון ובאינטואיטיבית בלי לחשוב. עכשיו אני שוב
אצלו להביא לך דוגמה מתוך עולם החינוך כדי להבין את זה יותר טוב. אולי זה לא פוליטיקלי קורקט לספר כי סיפור כזה, אבל אנחנו מדברים ככה פה בינינו. סיפר לי אבא לאחרונה שכבר חיתן ילדים, שהוא זרק את זה על אשתו, בואו נניח שבדרך כלל קל יותר לזרוק את זה לאישה ולהגיד שהוא הבעיה, אבל לא משנה, הוא מספר את זה כמו שהוא סיפר, שלאשתו מאוד מאוד קשה עם החתן החדש שלהם. הם קיבלו בת טובה, מושלת, מוצלחת, ברוך השם, חתן טוב, היא מוכשר, נפלא, יש לו כל מיני אלמנטים חיים בקהילה מסוימת, שם יש מקפידים על כל מיני דברים, והוא לא בקטע. הוא יראה שמיים, הוא בן אדם חכם, הוא בא טוב לאשתו, לאשתו מאוד מאוד קשה עם הקטעים האלו, ולאחרונה הם התארחו אצלם באיזו מסיבות, לאיזה כמה שבועות, אני יודע משהו כזה, והוא אומר לי, זה מאוד קשה לו, זה אירוע מאוד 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 קשה לו. אז הבאתי לו דוגמה שנהיה לי איתו בעבר, על ילד, שהתגיע אותה מאוד מאוד במשמעת בבית, הוא לא שמע כל ההורים, הוא התחצב, ועשה כל מיני חוכמות. שאלתי אותו, מה עשית? אז הוא אומר לי, הענשתי אותו. הענש חמור מאוד. נתן לו פליק. ואני אומר לו, אוקיי, נו ואין. ומה לך, מה הדבר הזה? עשה? הוא אומר, אתה עושה אותו דבר? ומה עשית? וואי וואי וואי. הוא חטף ממני. ועושה את זה? לא עזר איתו כלום. הוא עשה עוד יותר, נאמר אז איתה. נתתי לו איזה עונש, וכל מה שאני לא אומר, אז כמו שהראש נתן, זה עונש מוגזר. שימי לי, זהו, אני כבר שבור, אין לי מה לעשות את זה. עכשיו, זה בסדר, אנשים טועים, אנחנו כולנו יודעים לטעות, ולהסתכל על הטעות בעיניים, ולהמשיך הלאה ולתקן. אמרתי לו, שים לב, שיש לך שאלה קשה, איך אנחנו עושים סדר בעניין הזה. אין לך תשובה מה עושים. אבל דבר אחד בטוח יש לך. אתה כבר יודע בוודאות מה לא עושים. כי יש צעדים מסוימים שכבר נקטת בצעדים האלו, וראית בוודאות שזה לא עוזר, אלא זה מחמיר. ריבונו של עולם, למה המשכת לעשות את הצעדים שאתה? אין זקן ביער כמוך, שיודע יותר טוב ממך להגיד, אני לא יודע את הדרך הנכונה, אבל פה אל תלכו כי יש שם חיות רעות. תלכו, תנסו דרך אחרת. אתה הכי מומחה בזה. מה ההסבר? ההסבר הוא כמובן משהו הרבה יותר רגשי, שאין לנו שליטה על זה, זה מתפרץ מאיתנו, לפעמים אנחנו אנשים בלי לחשוב יותר מדי, וכמובן העצה היא הוצאה לדבר הזה, תמיד להשות תרופות, לא להגיב מיד, אבל זה לפודקאסט של החינוך הבא שלנו, אבל אני מדבר כרגע, אני רוצה לעזור לנו, אז אני אומר לו, לאותו אבא, לחתן שאשתו מתוסכלת מהחתן החדש, אמרתי לו, תקשיב טוב, כנראה שזה קצת מורכב, כנראה שזה יהיה קצת קשה, אבל בוא נחשוב בלי לטעות ואז לתקן, מה אנחנו לא עושים. אומר לי, תקשיב, דבר ראשון שעולה לי מה לא לעשות, זה לא לשדר לו שיש לנו איתו בעיה, כי זה יעשה בינינו מתח ונתק. אמרתי לו, וואו, איזה יופי. האמת הוא אומר לי, הוא כבר מרגיש את זה. אוקיי, מה עוד אנחנו לא עושים? טוב כדי, בהתחלה כמובן הדוגמאות היו דוגמאות הוא לא יגיד את זה, אבל טעויות שכבר נעשו ואנחנו צריכים עכשיו לתקן, ותמיד אפשר לתקן והכל בסדר. ואחרי זה לאט לאט אתה מתחיל להגיע למקומות שאתה אומר לעצמך, מה עוד לא לעשות, מה עוד לא לעשות. אגב, ספוילר, תמיד המסקנה, להכיל, לא לריב, לא לפתוח חזיתות. יש מקומות מסוימים שאפשר לשים גבול, אני לא רוצה לייעץ פה בצורה קטגורית, מותר להגיד, תקשיב, זה לא מתאים לנו. זה הבית שלנו וזה לא מתאים לנו. בצורה מכובדת, אבל לא לעשות את זה, לא לעשות בבית. צריך לחשוב טוב לפני שעושים את זה. אבל ברור שהתפקיד של ההורים זה הרבה יותר להכיל. ואני חוזר לשאלה שלך לגבי חינוך כלכלי, עד מתי ההורים צריכים לראות, עד מתי. אני חושב שהתשובה היא קלה מאוד, ואם נעשה שנייה לסכם מה שאמר מההתחלה לגבי ילד קטן ובחור, בעת נישואי ילדים, אחרי נישואי ילדים, אם אתה מחשב את זה, אתה חושב על זה, אתה מתכנן את זה, אתה יודע להגיד מה אני כן מוכן, מה אני לא מוכן. נולד להם, ברוך השם, הילד הראשון, מזל טוב בשעה טובה מוצלחת, זה לא היה סוד. דף ועט, יושבים באישור הדת, מתכננים תקציב, בתוך התקציב הזה מה נכנס, מה לא נכנס, ואז עם החיוך והנתינה והלב, אתה אומר לבן שלך, עגלה?
כן, בוודאי, שמחתך, שמחתנו, אנחנו שמחים איתך וביחד איתך. זה וזה, תנסה למצוא דרך אחרת, תנסה אולי ככה, אולי אני אעזור לך בעתיד, כרגע אני לא יכול להתחייב. לא להגיד לא, ולעשות את זה בצורה קשה. כן הוא כן, הלא, היציבות, החיוך, האמת שבדבר מדברים על עצמם. ולשאלתך, האם להגיד כן, האם להגיד לא, ברור שכן. אם אתה תגיד תמיד כן, אתה כמו אותו רבא שכל היום מחלק טופי ואף אחד לא אוהב אותו. ולא כמו הרבא, החזק והיציב והאיתן, שמילה טובה שלו ונתינה שלו, הילד מסתובב שבועיים, שיקור מהצלחה ושיקור מהמילה טובה שהרבא הזה עשה, כי זה מגיע ממקום יציב, מקום בריא ומקום... אבל אני כאבא לזוג, אני מאוד רוצה לעזור להם. ואני רוצה שיזהרו, שלא יעשו טעויות. לפעמים אנחנו רוצים שהם יעשו דברים שאנחנו לא עשינו בגיל של הילדים, כי היום המודעות קיימת הרבה יותר, ואני לא רוצה שהם יעברו את השנים הקשות שאנחנו עברנו. זאת אומרת, יש המון פעמים ההורים לא רוצים שהילדים גם יסבלו את החלק שלהם, והם מנסים לנווט אותם, תלכו ימינה, תלכו שמאלה, ומהצד של ההורים זה נראה טוב. אני מדבר יותר על הקטע הזה, הוא שאני כהורה מרגיש, בא לי לעשות טוב לילדים שלי, אבל בפועל כשאני יושב עם משפחות כאלה, ואני רואה שההורים רצו לעשות להם טוב, בסוף אנחנו רואים איך שהם מרוב אהבה, ומרוב חמלה, ומרוב ששמרו עליהם כמו אתרוג, אז בסוף הילדים האלה הם נחים, הם לא מסוגלים ליזום דברים, הם לא מסוגלים לצלצל ולטפל במקרים קשים, כי תמיד אבא בא וחיפה, ופה מאוד מאוד קשה הדבר הזה, שמצד אחד אנחנו כהורים רוצים כל כך לתת, ויש המון את הדבר הזה, כשאתה נותן לילד, אתה לא מרגיש שאתה מוציא, אתה מרגיש שאתה פשוט מכניס מכיס לכיס, מעביר מכיס לכיס, ומצד שני אנחנו צריכים להיזהר, שזה לא ייגרם מצב, שאנחנו הופכים את הילדים לנחים, ואנחנו עושים הרבה דברים במקומם, וזה בעצם פוגע בחינוך הפיננסי שלהם. יש את האמרה לא יודע, לדעתי אומרים את זה של צדיקים, שכולנו היינו רוצים להיות בני 20, שוב, אחרי שאנחנו נהיה בני 40. זאת אומרת, נהיה לנו יותר ניסיון חיים, יותר פרספקטיבה, נבין טוב יותר ונדע טוב יותר, ואז וואו. אבל מה לעשות, הרבה שלנו בראת העולם, אנחנו גדלים קטנים, עושים טעויות, נופלים. בוא נגיד ככה, אני חושב שההמלצה הכי טובה, זה לקחת את החיים שלך, את התהליך שאתה עברת, ולא לקחת מהבן שלך את הזכות ואת הפריבילגיה, לחוות את אותם דברים שוב. אני אנסה שנייה להסביר את זה. בעבר ניסיתי להכניס איזושהי תוכנית חינוך לימודית. תוכנית שעזרה לימודית לתלמידים שהמעבדות כדי לקדם את הלמידה במוסר. וזה היה קשה, היה מאוד מאוד קשה. הייתי צריך לעבוד קשה לשכנע את המחנכים שזה הדבר הנכון, להסביר להם להביא מהצעות ומצגות. ואז אחרי שכבר הצלחתי להביא את זה למקום שהם מבינים מה זה, היה להם מאוד קשה להביא את זה לילדים, כי הילדים לא הבינו בדיוק תארים וכו'. אבל אני שומע יום אחד שיש מוסד מסוים, ששם זה עובד פלא. אמרתי, מה אתה הבין עליהם? אני קם לשיער, בא למנהל, דופק לו בדלת, תספר לי את הסוד, איך זה עובד אצלך, איך זה כל כך מצליח? הוא לא יודע להגיד לי. אני ניסיתי להבין איך זה התחיל, איך הדברים התגלגלו, תוך כדי הדברים, בצורה לא מודעת, בצורה אגבית, הוא אומר ככה, כשבנו את התוכנית פה ביחד עם המלאד, רגע. בנו את התוכנית הזאת פה, התוכנית הלימודית הזאת נמצא פה, ברור למה שבא, לקחנו מכל שכבה ולמד את רב. עשינו פיילוט עוד שנה אחת, ועוד שנה, ודייקנו ותיקנו, רק אחרי 5-6 שנים בפיילוט בכל מחזור, כמה מלמדים, יצאנו לשם. אמרתי לו, זאת התשובה. ברגע שבן אדם לא מקבל תוכנית, והוא צריך ליישם את זה, אלא הוא בונה תוכנית, והוא מדייק את התוכנית, והוא אומר את הערותיו, ומתקן ומדייק ומחזיר, טיוטות ראשונות, טיוטה 80 וטיוטה 90, ואז יש לנו מוצר מוגנר, המוצר הזה שלו. יש דברים שאומרים שכתוב כי אם בתור זה שם חפצה, וזה רוסו יהיה גם מולד. לא אמרתי, תחילת הפוזיקטור זה שם, יותר מהשם, ובתור רוסו יהיה גם מולד, זה שלך של השם. אז זה התהליך. אתה מקבל תואר מלמעלה, זה תואר זה שם. אתה מתייגע, עובד, מחדש, מזקק, זה שלך, בתור רוסו יהיה גם, זה כבר, אתה מרגיש שזה כבר שלך. הרעיון הוא שאנחנו לא צריכים לגזול מהילדים שלנו את התהליך שאנחנו עברנו. אתה רוצה את הבן שלך בנקודה שאתה נמצא בה היום, אבל אתה מעדיף פתאום לשכוח כמה יגעת ועזעת ולמדת ודייקת
כדי לא לטעות ולטעות ולתקן כדי להגיע לתוצאה הזאת. אז אמנם אנחנו בדור הרבה יותר מתקדם בעניין הזה, המודעות עולה ועולה, כמו שאמרנו, יש לך חלק גדול מאוד בעניין הזה, המודעות בציבור שלנו, ועדיין, תן להם לדאוג, שיתו קצת. כמובן, אני כן אומר שצריך לשמור. אנחנו שמענו סיפורים מסמרי שיער על הורים שנתנו לילדים שלהם את כל עולמם וכספם, ובסוף הילדים זה חבר בכולל אומר להם, תעשה ככה, ונגמר כל האירוע הלך לעבודו. אני כן חושב שעדיין יש אחריות להורים, לפחות בשנים הראשונות, להיות במעקב, לראות ולהסתכל ולשים עין, לא בצורה שהם מרגישים שהם חודרים להם לחיים, אבל כן באיזשהו מקום ממוצע טוב. ועדיין, שיתו, שיעשו טעויות, שילמדו, זה בסוף הבית ספר של החיים. מזכיר לי שאני אישית, כאילו, רק בגיל 28, פתאום מישהו סיפר לי איך קונים דירה נוספת, כאילו, לא היה מי שילמד אותי, לא היה מי שייתן לי את כל הכלים האלה, ואז לאט לאט ביררתי, עשיתי, פניתי למתווך, ורק בגיל 28, והרבה פעמים אני יושב עם אברכים, בני 22, 23, ואני אומר להם, הלוואי אצלי היה את אהרון סלומון הזה, או את הבן אדם הזה, שיבוא ויסביר לי מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות, וגם אני, גם כשהיה לי כבר את המודעות, אז כמובן, היה טעות פה קטנה וטעות שמה, כמובן ניסיתי להיות כמה שיותר עדין, וכמה שיותר שמרתי על עצמי, אבל אין ספק שהיום המודעות הרבה יותר קיימת, ואנשים היום, עם הידע שיש להם היום, יכולים להגיע הרבה יותר מפעם. אוקיי, אז פחות או יותר הבנו שבגדול נסכם קצת את העניינים, זאת אומרת שאף פעם אסור להיות בקצוות, אנחנו צריכים יותר לדעת ללמד ולקחת את מקור האמצע, לשתף את הילדים, אבל לא, יותר מדי להבין שהחינוך הפיננסי מתחיל גם מגיל צעיר, וכמובן בחורים וזה, ותמיד לשים לב, אבל לדעת להתעלם מתי שלא. כמה מילים לסיום ככה, רבי ישראל? אני קודם כל, אני חושב שהנקודה שסוכנה פה היא נקודה חשובה וקריטית. אני עדיין שנייה מדבר על ההווה. אז דיברנו על העתיד, על הדור העתיד, לא שנייה לדבר על ההווה. אני חושב שהבשורה שלך זאת בשורה שצריך, יש מצווה להפיץ את זה. אני אמרתי לאיזה בן אדם ששכנעתי אותו להגיע לפה, אגב, בלי שום רווח, אני באמת מאמין בזה. אמרתי לבן אדם שאני מבטיח לו באחריותי, שתוך כדי התהליך שהוא יעשה כאן, הוא כבר יחסה את העלות של זה. הוא לא האמין לי, הוא אומר לי, מילה שלך, אמרתי לו, אתה רוצה מהן צ'ק פיקדון, אני יכול לתת לו צ'ק פיקדון. אז הוא לא ביקש צ'ק פיקדון, אבל על הבסיס הזה הוא עלה, ובאמת אחרי כמה מפגשים הוא בא אליי, אמר לי, צדקת 100%, אני כבר כיסיתי את זה. אני חושב שעדיין יש במקום הזה עוד הרבה מקום לעבוד. כל השוק ההון והמודעות שנכנסה לציבור שלנו, עדיין יש מספיק אנשים מבוגרים יותר שכבר נולדו להם ילדים, וכבר אפילו לקראת נישואי ילדים, שיש להם מה ללמוד, יש להם מה לבוא למקום המדהים הזה, ולשמוע ובאמת להבין את הדברים האלו. אני שנייה אנקוט בנושא אחד שאני פשוט מתרגש שאני מדבר על זה. המודעות לגבי הזכויות של העובד. הרי אנשים חושבים שבאים לפה רק נושא של שוק ההון ונישואי ילדים ומשכנתאות ודירות דברים כאלה. לא. גם המעבר על כל ההיקף הפיננסי של בן אדם, המשכורת שלו, קרן השתלמות, זכויות שיש לו, כל מיני מקומות עבודה שמשום מה לצערנו לא מקפידים על מה שהזכויות החוקיות שמגיע לבן אדם. אגב, רק יגידו להם מילה, רק קצת ידחפו אותם מהפינה והכל יהיה בסדר, כמו שאתה יודע טוב מאוד. זה בשורה מדהימה, זה לא היה בעבר. זה לא היה בעבר, לעבוד חצי ככה וחצי ככה, ותן לי מהצד ותן לי פה, ומכניסים להם בתלוש הרבה סעיפים כדי שלא יצטרכו להפריש על זה פנסיה ופיצויים וכו' וכו'. זה דבר שאני אומר, אני מתחנן לאנשים, תעברו את זה, תעשו את זה, זה לטובתכם. ואחרי זה על כל נושא הביטוחים והפנסיות, אתה יודע שאני באופן אישי, שאני הייתי פה ועשיתי פה את כל התהליך, ואני יום אחד לא יודע בדיוק איך זה היה, דיברתי עם המנטור שלי, אלי המדהים והנפלא, והוא אומר לי, תשלח לי איזה מסמך, הוא אומר לי, אתה יודע שאתה משלם ככה וככה אחוזים מניהול? למה איך יכול להיות דבר כזה? מתברר שעשיתי איזשהו מעבר פה פעם, ופספסתי את הפרט הזה, ובמשך שנה שלמה כשלמתי את התקרת תשלום מניהול שמותר לקחת על פי חוק, שהשוק הוא כל כך דינמי ואפשר בשנייה להוריד את זה, ובאמת בשנייה הורדתי את זה. גם אנשים עם מודעות צריכים כל הזמן לשמור על הדבר הזה ולעקוב אחרי הדבר הזה. אז דיברנו על מודעות אישית שלנו, על הזכויות שמגיעות למקומות עבודה כאלה ואחרים, על אפשרויות של קרן השתלמות ושל כל מיני דברים שזה פשוט חבל לא לדעת את זה, חבל לא להשתמש בכלים המדהימים האלו. וכמובן על נישואי ילדים להתנהל בחוכמה. ואני חושב
שבן אדם שכבר עבר את התהליך הזה, וכבר יודע להשחיל את עצמו, לשמש את עצמו בתוך המקום הנכון, עם המודעות הנכונה, והאמת, הרבה יותר קל לו. דיברנו על כלפי מטה, לילדים בבית ולצעירים, איך להנחיל את המודעות הפיננסית הזאת, להגיד כן שהוא כן ולא שהוא לא, ממקום יציב ובריא, וגם שמאלה, גם הילדים המתבגרים יותר, אחרי ניסוי הילדים, שאם זה מגיע ממקום מחושב, מגיע ממקום יציב, מגיע ממקום שחשבת ותכננת ועשית בצורה נכונה, הכן הוא כן, הלא הוא לא, וזה אגב ליבת עבודת החינוך, בכל תחום שהוא, להגיע ממקום בריא, להגיע ממקום אמיתי, ואז אנחנו יודעים לחנך, לשים גבולות נכונים, גם על החיובי וגם על השאלה, ושנזכר, שיהיה לכולנו הרבה נחת, תודה רבה. אוקיי, תודה על הזמן שהקדשת לנו הרב ישראל. היה מאוד מעניין, תחום חדש, כאילו קצת מכיר, אבל אף פעם לא צללתי לעומק. תודה רבה על הכל, תודה על השיתוף, ותודה על העדות, זה לא מובן מאליו. ובאמת, תודה על ההפניות, וסיימנו עוד פרק של לרקוד עם הטאטא. אם אתם תרצו, אתם יכולים לשתף אותנו, ותגיבו לנו, ותגידו לנו, נהנתם, לא נהנתם, אם יש נושאים שאתם רוצים שאנחנו נעלה, זה הזמן, תכתבו לנו במיילים, בכל מיני אפשרויות, כדי שאנחנו נוכל באמת לעשות את מה שאתם רוצים, ותודה רבה, ושוב תודה רב ישראל.